שלום לכולם, שמי לי קרביץ ואני ממטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. הירשמו חינם לערוץ שלי וגם אתם תוכלו ליהנות ממלא מתכונים מעולים מכל הסוגים לבישול ואפייה הכי ברורים שתמצאו ברשת. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון. יצאו חמים מהמחבת, תפוחי עץ בטמפורה, מאוד טעימים ומפנקים, ככה ניתן להגיש קצת עם אבקת סוכר מעל, קינמון, רוטב מייפל, מה שאתם אוהבים, וימי של מנה נהדרת ומפנקת לכל המשפחה. קצת קינמון מעל, או שטובלים בסוכר עם קינמון, לשיקולכם סירופ מייפל מעט. שיהיה לנו מפנק, טמפורה שהיא גם פרווה, גם צמחונית וגם טבעונית, כמה טעים, גם סומסום, מה שאתם אוהבים תגישו, יש לכם מנה מעולה, אגוזים וצימוקים, נפזר מלמעלה. ימי, תהנו. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות. כנסו לקישור וגם אתם תוכלו ליהנות ממתכונים מעולים לכל המשפחה. תראו כמה טעים. שגאון. אז תכינו, כדאי לכם. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות. אני לי קרביץ. והיום אני רוצה להכין ככה משהו מהיר. קינוח טעים של תפוחים בטמפורה. טמפורה שהיא גם פרווה, גם צמחונית, גם טבעונית. לשיקולכם, אז איך מכינים? קדימה, לעבודה. תחילה אני אכין את התפוחים, אני לא מקלפת, מי שרוצה מוזמן לקלף. אני אחתוך כך לפרוסות לא עבות מדי דקות. מי שיש לו ככה מכשיר שמוציא את הגלעין, אז מוזמן קודם להוציא את הגלעין ואחר כך יכול לפרוס, אוקיי? ואת זה אפשר לחצאים, אוקיי? ואת הקצה להוציא, ואם ככה יש גלין אפשר להוציא החוצה. אוקיי, אז כך סיימנו ככה לחתוך, עכשיו אני נותנת לזה טעם. אם אפשר טיפה של מיץ לימון אם רוצים שזה לא ישחיר, או אם עובדים ישר אז פשוט לוקחים סוכר, אפשר גם סוכר וניל, אז יהיה לכם טעם ונילי. התפוח חמוץ אז חייבים להמתיק. אני לוקחת מעט של קינמון גם. שיהיה לנו טעם טוב. ואני מערבבת. ומיד אנחנו מוכנים לטבול בבלילה שלנו ולטגן. יש לי כאן קורנפלור, כחצי כוס של קורנפלור רגיל. שזה יוצא 50 גרם ישר לתוך הקערה שלנו. כוס אחת של קמח לבן או תופח שזה 120 גרם, אוקיי? קמח לבן. עוד אני אוסיף מעט של מלח. כרבע כפית. סוכר לבן, כפית, שתיים, ואני מוסיפה גם תמצית וניל,
אז למי שאין, אז תמצית וניל רגילה, או למי שאין, אז סוכר וניל במקום הסוכר הזה, כשתי שקיות של סוכר וניל. אוקיי, זאת תמצית חזקה, שמתי מעט. עוד אני אוסיף אבקת אפייה. אם שמתם קמח תופח, אז אין צורך באבקת אפייה. בערך כחצי כפית שטוחה. עכשיו מה שאני עושה, זה בעצם מוסיפה או מי סודה, או מים רגילים. אוקיי, אז זה לפי הצורך. אני צריכה לקבל בצק שדומה למרקם של פנקייק, לבלילה שאנחנו מכינים ממנה פנקייק. יש כל מיני סוגים של טמפורות, יש עם בירה, יש עם ביצים, יש עם חלבונים, אז כל אחד לשיקולו. זהו, אני מערבבת. עד שככה יישא חלקה. זה מוכן. אז בערך כוס מים או לפי הצורך. עכשיו אני חמם שמן, אז לוקחים קלחת קטנה או סיר קטן כדי שלא ככה נבזבז מלא שמן, ואני שמה שמן קנולה או חמניות, בערך כחצי גובה סיר. אז איך יודעים שהשמן חם? לוקחים איזה קיסם או שיפוד, ואתם רואים את השמן ככה, יש בועות מסביב, אז זה אומר שזה מוכן ואפשר להתחיל בתיגון. אז השמן שלנו חם. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת תפוחים ואני טובלת בבלילה. אפשר בעזרת כפות הידיים בצורה הזו להוריד את העודפים וישר לשמן החם שלנו. אוקיי? לא ככה להמיס על המחבת, שזה לא ידבק אחד לשני. להוריד עודפים. תלוי איזה גודל של מחבת שמתם את השמן, אוקיי? זהו, בערך ל-3-4 דקות עד שזה מוכן זהוב, ואנחנו נוציא את זה על צלחת מרופדת בנייר מגבת. כמובן, אם יש צורך, הופכים לצד השני, כשצד אחד זהוב, אם השמן לא הגיע ככה למעלה, ותיגן גם את החלק העליון. מה שקיבל צבע, אנחנו הופכים בזהירות לצד השני. אז לא לשים ספוך, שזה לא ידבק לכם. אוקיי, לעוד איזה דקה ונוציא. עכשיו אם זה אתם ילדים ככה קטנים, להיעזר עם ההורים, לא לגעת בשמן, אלא לתת להורים ככה לטבול את התפוחים, כי השמן מאוד חם וזה מאוד ככה מסוכן. אוקיי, אז עוד מעט זה יצא ואנחנו נגיש את המנה, אפשר עם אבקת סוכר, אפשר עם קינמון, אפשר עם מייפל, גנש, מה שאוהבים, אגוזים, שקדים, אוקיי? אז תכף נוציא ונמשיך. זהו, זה מוכן לצלחת עם נייר סופג, נייר מגבת, חייבים שספוג את העודפים. אז דברים כאלה אוכלים חם, כי זה, כשזה חם זה קריספי, אחר כך זה מתרכך, אתם רואים? אחר כך זה מתרכך, אז זה פחות טעים. אז אוכלים שזה חם וזה מתפנקים. אוקיי, אז נמשיך עם עוד ככה נגלה.
בזהירות לשמן. ותקף נגיש עם כמה פינוקים, אוקיי? אז תודה רבה למי שהיה איתי. אני לי קרביץ. במטבח בקלי קלות, תירשמו לערוץ שלי, זה בחינם, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, וגם על תמונת הפעמון, ותקבלו בכל פעם שאני מעלה מתכון, הודעה, והכל ככה בכיף, בחינם, ללא תשלום, אז תודה רבה ונשתמע בסרטון הבא, להתראות, ביי ביי. תפוחי עץ משגים בטמפורה, טמפורה שהיא גם פר וגם צמחונית וגם טבעונית, מאוד קלה להכנה, מכינים וישר מגישים עם תוספות טעימות של מייפל, אגוזים, שקדים, סומסום, אבקת סוכר, מה שהם אוהבים, ויש לכם מנה מפנקת ומהירה לכל המשפחה. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מתכונים מעולים לכל המשפחה. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו, נסו ותהנו, בתיאבון.